כרגע בקטורת עבודות הרגילות. זה הקטורת הרגילה שיש בכל יום. לפני הקטורת אנחנו עדיין בשורה שסיימת ככה. מה? כי בית אדם נכנס תמיד לחזור ולשליטה לידו מה רצית? אני חושב שאמרת על מזבח הקטורת, זה לא מזבח הקטורת, לא אמרתי מזבח הקטורת. את אדם מספר על מזבח החיצון. כן, ברור, כל הקורבנות. אני באתי קטורת, אז טעיתי, סליחה. איפה הוא זורק את זה בדיוק? מה? איפה הוא זורק את זה? על המזבח החיצון, כל הקורבנות ללא יוצא מן הכלל חוץ איפה על המזבח החיצון? מזבח החיצון זה 30 שנה. עזוב, זה תלמד מסכת תמיד. רוב הקורבנות זה 2 שהם 4 למטה, חטאת זה 4 למעלה, לא משנה כרגע. זה כבר מסכת תמיד. העקרונית זה 2 שהם 4, הפינה הדרום, הצפון מזרחית והדרום מערבית, אבל זה כבר לא קשור למסכת, זה מסכת תמיד. מסכת זבחים, מסכת תמיד. זבחים, כי זה כל קורבן זה ככה. אז נכנס להתיר קטורת של שחת על המזבח הזהב שבקודש באוהל מועד, ולהיטיב את הנרות, ולהקטיר את הראש ואת האיברים של התמיד שמקודם הוא זרק את הדם, ואת החביתים, שמנחת חביתים שכהן הגדול מביא כל יום מכספו מנחת חביתים, ואת היין, על היין זה הנסכים של התמיד. כן, זה הכל עבודות הרגילות של כל יום. טוב, את המשנה ההיא נדלג, היא לא רלוונטית לנו, אנחנו לומדים רק מה שרלוונטי לצורך סדר עבודה, נדלג למשנה הבאה. עכשיו הוא סיים את עבודות הבוקר בבגדי זהב, עכשיו הוא פרק ג' במשנה הבאה, הוא צריך עכשיו לעבור לבגדי לבן. עכשיו הוא מתחיל את עבודות יום הכיפורים. אז הוא צריך לטבול, וכמו שלמדנו כבר מקודם, שלפני התפילה הראשונה למדנו, שכל התפילות היו בתוך העזרה, במקום קדוש, בבית הפרווה שזה בקודש, חוץ מהתפילה הראשונה שהייתה בחוץ, כי זה לפני שהוא נכנס, הוא לא יכול להיכנס בלי לטבול, אז התפילה הראשונה הייתה בחוץ, אבל עכשיו לצורך החלפת הבגדים הוא עושה את הכל בעזרה, בבית הפרווה שזה בקודש, ובקודש הייתה. ושוב פרסו סדים של בוץ בינו לבין העם, קידש ידיו ורגליו. שימו לב, עכשיו הוא, לפני שהוא פושט את בגדי הזהב, הוא צריך לקדש ידיו ורגליו. פעם קודמת הוא לא קדש, כי זה הבגדי חול הוא פשט. פה הוא פושט בגדי זהב, קידש ידיו ורגליו, פשט את בגדי הזהב. רבי מאיר הופך את הסדר, פשט קודם ואת בגדי הזהב, ורק אחר כך קידש ידיו ורגליו, כשהוא בלי בגדים, הלכה כמובן לא כמו הלכה כתנקמה, ירד וטבל, עלה ונסתפק, הביאו לו בגדי לבן, לבש וקידש ידיו ורגליו. מה? לאחר הלבישה עד הוא מקדש. בזה אין מחלוקת, זה לכולי עלמא, הקידוש השני הוא תמיד אחרי לבישת הבגדים החדשים. המחלוקת על הכמה ורבי מאיר זה לגבי הקידוש הראשון. האם זה לפני פשיטת הבגדים או אחרי פשיטת הבגדים? זאת אומרת, לפי הדעה של רבי מאיר, הוא פושט את הבגדים. הוא מקדש ידיו בלי בגדים, כן. ואז הוא מקדש את ידיו ורגליו בלי בגדים. נכון, נכון. יש איזה הסבר, לא משנה כרגע. וזה איפה הוא מקדש את הידיו? שם, במקום בית התפילה, בבית התפילה. הוא נמצא בבית התפילה. שני הרגליים זה לא מה? קידוש שני הרגליים זה לא מהכיור? הקידוש הראשון כן, אבל פה זה איזשהו כלי שהוא הביא בתוכו מים, הוא לא הולך עכשיו לכיור. לכן אני שואל, זה לא בגדים. לא, הוא לוקח איתו כלי שמביא איתו לזה. ושם הוא מקדש את הידיו ורגליים. כן. טוב, אז אנחנו בפרק ג' משנה ז'. בשחר היה לובש פלוסין של 12 מנה ובין 40 הינדיבין של 18, אז לא מתעכב יותר מדי. בקיצור, הוא צריך ללבוש פעמיים בגדי לבן, וחז"ל למדו שזה לא באותם בגדים, זה כאילו בזבוז אמנם, אבל ככה יש לו סט בגדים לפעם הראשונה, סט בגדים לפעם השנייה, מכיוון שאת עיקר העבודות הוא עושה בפעם הראשונה, כל העבודות הוא עושה בפעם הראשונה, בפעם השנייה זה רק להוציא את המחטא, לכן הבגדים הראשונים צריכים להיות יקרים יותר. זה 12 מנה ובין 40 רק 8, לפי רבי מאיר. רבי חכמים מעלים את הכל, שחר 18 ובין 40 12, הכל 30 מנה, זה לפי חכמים. אלו משל ציבור, ההקצבה הזאת של 20 או של 30 זה מכספי ציבור. ואם רצה להוסיף מכספו, רוצה להדר יותר, הוא מוסיף מכספו הפרטי מעבר לזה. אוקיי, עכשיו מה הוא עושה? לבש בגדי לבן, מה הוא מתחיל? הדבר הראשון שהוא עושה, אני מזכיר רק מה שלמדנו פעם הקודמת, שהתורה אומרת שבזאת יבוא אל הקודש בפר בין בקר לחטאת ועין לעולה, פר חטאת פנימית, לא כמו כל הקורבנות החיצוניים, פר זה פר פנימי,
ואי לעולה. ומת עדת בני ישראל ייקח 2 שעירי עזים לחטאת ואי לעולה. יש איל שלו ואיל של הציבור זה עולה, נדבר עליהם בהמשך, אבל יש את הפר שלו שאיתו מתחיל, שזה פר החטאת הפנימית שלו. מה זה נקרא פנימית? פנימית זה שזריקת הדם היא בתוך בית המקדש. בניגוד לכמו שאמרת, כל הקורבנות הרגילים, זריקת הדם על מזבח החיצון. שאלת איפה בדיוק? תלוי, יש כל מיני, יש שלושה סוגים שונים של זריקת דם, אבל כולם על מזבח העולה החיצוני, מזבח הנחושת, כן? שעובד בחצר. חטאת פנימית זה שזורקים את דמה בתוך בית המקדש. לכן זה נקרא פנימית. אוקיי? חטאת פנימית. אתה מדבר בקודש הקודשים או על הפרות? יום הכיפורים אצלנו זה בקודש הקודשים, אבל יש עוד חטאות פנימיות, פר של כהן גדול, פר הלדה של הציבור, בפרשת ויקרא יש עוד קורבנות ציבור, עוד קורבנות חטאת פנימית, אבל הם רק על הפרוכת ועל מזבח הזהב. חטאת פנימית אחרת זה על הפרוכת ועל מזבח הזהב, פה יש תוספת שגם קודש הקודשים. אוקיי? נגיע לזה תכף, אנחנו מגיעים לזה, זה השלב. בכל אופן הוא צריך לשחוט את הפר שלו, אבל לפני כן הוא צריך וידוי. יש 3... יש לנו שם מפה כזאת של בית המקדש, תביא אותה? טוב, אתה רוצה, תביא, אני לא יודע משמעותי כבר, בסדר, אתה רוצה תביא אותה. בבית המדרש. טוב, בכל אופן, הוא עכשיו צריך להתוודות. יש 3 וידויים שהכהן הגדול מתוודה, אנחנו גם מזכירים את זה בסדר העבודה. 2 וידויים הוא עושה על הפר שלו. הפר שלו הוא וידוי ראשון על עצמו ועל בני משפחתו, ואחר כך בהמשך הוא עושה וידוי נוסף על כל אחיו הכהנים. זה הוא עושה על הפר שלו. חוץ מזה יש וידוי שלישי על השעיר שהוא לקח מעם ישראל. זה וידוי שלישי על עם ישראל. יש לו 3 וידויים. זה על אותו פר? אותו פר, כן, פעם, הוא בעצם צריך, הפר הזה בעצם צריך לכפר על כל הכהנים. אלא יש הלכה, אתה לא יכול לכפר על אחרים כשאתה בעצמך לא התכפרת. אז קודם כל אתה מתוודה על עצמך. אחרי שהתוודעת על עצמך, התוודעת על החטאים שלך, עכשיו אתה נקי, עכשיו אתה יכול לעבור להתוודות על כל אחיו הכהנים. אז עכשיו זה הבידוי הראשון. איפה עומד הפר? ופרעה היה עומד בין העולה ולמזבח. הנה טוב שבאת, אז הנה, פה זה המזבח, פה זה הכניסה, פה זה מזרח, הכניסה היא ממזרח. לא, שם... סליחה, מפה, מזרח. עזרת השם לא רלוונטית לקבלנו, אנחנו כרגע נכנסים לשער ניקנור, שזה הכניסה לעזרה המקודשת, עזרת השם זה תוספת, זה העזרה המקודשת, מגיעים לפה זה המזבח, עוקפים אותו, פה זה נקרא בין האולם ולמזבח. המקום הזה הוא מקום קדוש יותר. בכלל אסור להיכנס לשם לא לצורך עבודה, אסור להסתם ישראל, אסור לעבור רק לכהנים בזמן עבודתם. אז הפר שלו עומד כך, בין האולם ולמזבח, כן? ראשו לדרום, הוא עומד עם הזנב, הוא עומד עם הזנב, פה זה צפון, הוא עומד עם הראש לכיוון דרום, והראש שלו מסובב מערבה לכיוון, פניו למערב לכיוון בית המקדש. והכהן עומד במזרח, הכהן עומד בצד שלו, בצד מזרח, ופניו למערב. כן, הפר עומד פה, לא רואים בדיוק את המקום, הפר עומד ככה עם הראש מסובב ימינה לכיוון בית המקדש, והוא עומד גם עם הפנים לבית המקדש. גם הפר וגם הכהן עם הפנים למערב, בקודש הקודשים, כן. שכינה במערב. וסומך 2 ידיו עליו ומתוודה. וכך היה אומר זה הבידוי שלו, אנא השם, זה שם המפורש, אביתי, פשעתי, חטאתי לפניך, אני וביתי, למשפחתי, כמו שם הבידוי ראשון, על עצמו ועל משפחתו. אנא השם, פעם שנייה שם המפורש, כפר לה לעבודות ולפשעים ולחטאים, שאביתי ושפשעתי ושחטאתי לפניך, אני וביתי, ככתוב בתורת משה עבדיך, בכל כי ביום זה יכפר עליכם וגומר, ויונים אחריו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יש פה 3 פעמים שם השם, פעם אחת אנא השם, אחר כך עוד פעם אנא השם, ובפסוק תורת משה עבדיך, כי ביום זה יכפר עליכם, לפני השם תתארו. אז יש פה בעצם 3 פעמים שהוא מזכיר את השם המפורש, ויונים אחריו ברוך שם כבוד מלכותו. בבית המקדש לא עונים אמן, בבית המקדש אומרים במקום אמן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כן? אז זה אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ולא כתוב פה, אבל בעצם כל פעם שהוא מזכיר את השם, כל העם קוראים ומשתחווים.
אנחנו עושים פעם אחת בכל וידוי, אבל הם עשו את זה 3 פעמים, כי 3 פעמים שם השם. כן? אנחנו היום בעצם... בכל וידוי אנחנו אומרים פעם אחת קריאה, אחרי הפעם השלישית. כן? אבל שם על כל שם השם יש פה 3 פעמים. כן? בא לו עכשיו, הוא עשה את הוידוי הראשון, אוקיי, בא לו למזרח העזרה. עכשיו הוא בא, הולך מזרחה לכיוון, פה זה הכיוון היציאה, אמרנו, הכניסה היא תמיד למזרח. השעירים עומדים כאן, 2 שעירים, אני מזכיר, יש 2 שעירים, באמת אני אעשה לי כך. לא עושים בשום דבר. כרגע עדיין לא, והתוודע, הוא נשאר, אחר כך הוא יחזור עליו, להמשיך את העבודה. אבל עכשיו הוא הולך לשעירים, אבל בית אדם בני עשי כך, 2 שעירי עזים לחטאת, והוא צריך לעשות עליהם גורל. אחד יצא בסופו של דבר לעזאזל, ואחד יהיה הבן זוג של הפעם שגם כן ייכנס פנימה. אז השעירים עומדים פה, והוא צריך לעשות עליהם גורלות. וזה צפון המזבח שזה פה. מצפון המזבח, אז זה פה בעצם, מצפון המזבח, נכון, אז זה כאן, באיזשהו מקום כאן. כתוב למזרח העזרה, לצפון, כאן באזור הזה. אוקיי. הסגן מימינו וראש ביתיו בישראל. מי זה הסגן? זה אותו אחד שלמד במשנה הראשונה, שממנים לו מחליף, שאם הוא יטמא, שיהיה לו מישהו מחליף. אז הוא הסגן מימינו, וראש בית אב, כל הכהנים היו מחלקים לסביבה 4 משמרות כהונה, וכל משמר כהונה מחלק ל6 בתי אבות, אז ראש בית אב של אותו יום משמאלו. ושם עומדים 2 שעירים, וכלפי הייתה שם ובא 2 גורלות. על אחד הם היה כתוב לשם, על אחד הם היה כתוב לעזאזל. ועשן בן גמלה, אשכרו היועץ משובח, ועשן בן גמלה של זהב, ואם מזכירים אותו לשבח, שיבחו אותו רבי יהושע בן גמלה, היה כהן גדול, הוא עשה אותו לזהב, הזכיר אותו לשבח. עכשיו, משניות י' י' לא רלוונטי, בגלל שאמרנו שהזכירו בן גמלה לשבח, אז מביאים עוד אנשים שגם כן הזכירו אותם לשבח, וכנגדם אנשים אחרים של לגנאי, אז נדלג על סוף הפרק, זה לא רלוונטי לנושא שלנו, אלה שהזכירו לשבח, אלה לגנאי. אנחנו ממשיכים מפרק רביעי, זה המשך הסיפור. טרף בקלפי, אמרנו שהיה שם קלפי, טרף בקלפי, יש שם פרק רביעי, משנה א'. מומלץ לקרוא את שם את כל הדברים האלה. כן, זה דברים מעניינים, אבל לא קשורים בסדר העבודה. לא, בסדר, אני רק אומר לסיבוב. מוזמנים לקרוא אחר כך את מה שאנחנו מדרגים. עכשיו יש לו שם את הגורלות, את הקלפה, בתוכה יש 2 לוחות עץ או זהב אחר כך, שאחד כתוב לעזאזל, אחד כתוב להשם. טרף בקלפה כדי שהוא לא ידע, לא יכוון מראש, שהוא לא ידע מה הוא, כמו שתמיד מערבבים את הקלפים, ואלה 2 גורלות, אחד כתוב עליו לשם, ואחד כתוב עליו לעזאזל. הסגן מימינו, ובראש בית אב, זה כבר למד במשנה הקודמת, חוזרים שככה עמד הסגן מימינו ובית אב משמאלו. עכשיו, הוא מרים את שני, הוא תופס בשני הידיים את 2 הלוחות, על אחד כתוב עליו על השם, אחד כתוב, הוא לא יודע מה, הוא מרים את שניהם ומראים, הנה, על זה כתוב לעזאזל והכתוב לשם, או להפך. עכשיו, אם של שם עלה בימינו, מצד ימין יצא של השם, אז הסגן שעומד לימינו, באותו יד, ליצד היד שעלה על השם, אומר לו, אישי כהן גדול, הגבה ימינך, שכולם יראו שזה להשם. ואם של שם עלה בשמאלו, אז ראש בית אב שעומד בצד שמאל שלו, אומר לו, אישי כהן גדול, הגבה שמאלך. בסדר הווידוי, אגב, אנחנו מזכירים רק את האופציה הראשונה, כי הייתה להם איזשהו כזה חזקה, כזה משהו כזה, שאם יצא, ששם יצא בצד ימין, זה סימן טוב. לכן כשאנחנו אומרים בסדר העבודה, אנחנו אומרים רק אם של שם יצא בימין, לא מזכירים את האופציה השנייה, כי אנחנו רוצים לקחת את הדברים הטובים. עכשיו, נתנה 2 השעירים, כל אחד, זה שעומד ביד ימין, את הגורל של ימין, השעיר שעומד בצד שמאל, שם את הגורל ביד השמאלית, ואומר להשם חטאת. וזה פעם נוספת של השם המפורש. יש לו בסך הכל 10 פעמים, 3 וידויים, על כל פעם יש 3 פעמים שם השם, וגם את להשם חטאת של הגורל, סך הכל הם קראו שם 10 פעמים. אנחנו לא קוראים בין השם חטאת. רבי ישמעאל אומר, לא היה צריך לומר חטאת, אלא רק להשם. אוקיי. והם עונים אחריו, ברוך שכבוד מלכותו לעולם, כמו שאמרנו, בית המקדש היו אומרים, ברוך שכבוד מלכותו לעולם בהם. אוקיי, עכשיו הוא צריך לסמן אותם. הוא עשה גורל, אחד להשם, אחד לזה, ההלכה היא שמלכתחילה הם צריכים להיות דומים, במראה, בצבע, בגובה, בכל הם צריכים להיות דומים. איך אני אבדיל ביניהם? אחר כך פתאום יזוז, איך אני אבדיל ביניהם? צריך לסמן אותם.
אז מה אנחנו נסמן? קודם כל צריך לסמן שהם השעירים שלא יתערבבו אחרים, אבל גם לסמן בינם לבין עצמם. אז כאשר לשון של זהורית בראש שעיר המשתלח, אותו אחד שיצא עליו לעזאזל, והעמידו כנגד בית שלוחו, כלומר הוא שם את השעיר המשתלח מול שער ניקנור, כי הוא אחר כך עוד מעט יצטרך לצאת לדרך מזרח, לכן הוא מניח אותו כאן ליד שער ניקנור, בית שילוחו. ולנשחט, אותו שעיר שיצא עליו להשם, שהוא עוד מעט עומד להישחט, עליו הוא קושר כנגד בית שחיטתו. הרי זה הסימן, אבל מה הולכים לעשות? לשחוט אותו. אז הסימן הוא שאותו אחד שהלשון של הזהורית נמצאת על בית השחיטה, על הצוואר, זה סימן שהוא צריך להישחט. וככה גם אם יתערבבו ביניהם, אנחנו נדע להבדיל ביניהם בקלות. אוקיי, עכשיו אמרנו שהוא צריך לעשות רק וידוי אחד על הפג, הוא צריך לעשות וידוי שני. אחרי שהוא עשה את הגורל, הוא חוזר לפר, בא לו אצל פרעה שנייה, פעם נוספת הוא בא לפר, ושוב סומך שתי ידיו עליו ומתוודה, וכך היה אומר דומה מאוד לראשון, אבל עם הבדל קטן, אנא השם אביתי פשעתי חטאי לפניך, אז עדיין אותו דבר, אני וביתי ובני אהרון. תוספת, אם קודם אמר אני וביתי, פה הוא מוסיף גם את בני אהרון קודשך, את כל אחיו הכהנים. אנא השם כפר על עוונות והפשעים וחטאים שאביתי ושפשעתי חטאי לפניך, אני וביתי בני אהרון אני קדושך, כתוב בתורת משה וכולי, כי יום מכפר עליכם תאר אתכם והם עונים אחריו בשליחות מלכות. בעצם הכל אותו דבר חוץ מהתוספת של בני אהרון. עכשיו הוא סיים את שני הווידויים על הפר, ועכשיו הוא הולך לטפל בו, מה צריך לעשות? בו לשחוט. אז חוזרים לשחיטה הקודמת. וכל זמן הייתה שחיטה של התמיד, שזה עבודת היומיומית, לכן זה היה עדיין בגדי זהב. עכשיו זה הפר הפנימי, הוא עושה את זה אותו דבר, שחטו, וקיבל דמו בנזק, לא כותבים, לא חוזרים, אבל מה שאמרנו מקודם, שהוא מתחיל את השחיטה ומישהו אחר גומר, והוא ממרק על ידו והוא יכול לקבל את הדם בנזק. זה תחילת שחיטה? הוא מקצר פה, אותו תהליך בדיוק. הוא מתחיל את השחיטה, עושה ראש שני סימנים, נותן למישהו אחר לגמור, בינתיים הכלי היד השני הוא מקבל את הדם. עכשיו, לכאורה מה היה צריך לעשות? שחט את הפעם, לכאורה היה צריך לעשות? לקבל את הדם ולעזור. להכנס פנימה ולעזור. לא, אז יש פה שינוי במסלול. יש הלכה שדבר הראשון שצריך לעשות זה להכניס את הקטורת, ודבר האחרון זה להוציא את הקטורת. הזריקת הדם צריכה להיות כאשר הקטורת כבר, כי בענן הראה לכפור, כי בענן הקטורת צריכה להיות. אז יש פה בעיה, הוא כבר שחט את הדם, שחט את הפר, כן, עכשיו הוא צריך קודם כל, לפני שהוא מעזר את הדם, להקטיר קטורת. למה ככה קבעו שהוא שוחט לכאורה היה צריך להקטיר את הקטורת, אבל ככה זה נקבע, לא יודע למה, שקודם כל הוא שוחט, אבל שהוא צריך לחכות, להכניס אותו לסטנד ביי ולטפל בקטורת. מה הבעיה? מה יקרה בינתיים עד שהוא יגמור את הסיפור עם הקטורת? מה עלול לקרות לדם? אדם יקרש. לכן, לתנו למי שהוא ממרז בו, הוא נותן את זה לכהן אחר, שהוא כל הזמן יערבב. אם מערבבים את הדם, הוא לא קורש. איפה עומד אותו כהן? על הרובד הרביעי שבא אחד. יש פה מדרגות, זה המדרגות של הכניסה לבית המקדש. המדרגה הרביעית מלמעלה, תרד 4 מדרגות חזק, למטה, המדרגה הרביעית מלמעלה זה הרובד הרביעי. ושם עומד אותו כהן שממרס. נזכיר את זה אחר כך גם בסדר עבודה, שהעניין של הקרישה, כי אחרת זה יקרש ולא יוכל לעשות את זה. אפשר לדעת כמה זה לוקח זמן, לא יודע, הוא צריך להכין את הקטור, לוקח זמן. מעניין כמה זמן לוקח מהשחיטה אחרי הקטורת, כאילו הוא עושה את הקטורת ואחרי זה עוד פעם הוא הולך למזל את הדם. כן, לא יודע. אוקיי, עכשיו הוא הולך לטפל בקטורת. עכשיו, הקטורת יש בה שני מרכיבים, יש את הקטורת עצמה שזה האבקה, כן, 365 המנה וכו', ויש את הגחלים. הרי מה עושים עם הקטורת? שמים אותה על הגחלים. אז הוא קודם כל מתחיל מהגחלים. נטל מחתה לצורך הגחלים ועלה לראש המזבח ופינה גחלים אלך ואלך. כן? הייתה שם מערכה מיוחדת לקטורת הפנימית, ושם הוא פינה גחלים, הוא רצה להגיע לגחלים הפנימיות שהן עדיין בוערות, החיצוניות יכול שכבר קבעו, אז הוא מפנה גחלים אלך ואלך וחותם מן המעוקלות הפנימיות שהן כבר יותר שרופות, יותר טוב, שיש אפר, הוא צריך אפר, הוא לא צריך גחלים, הוא צריך אפר. לכן המעוקלות הפנימיות זה כבר אפר, וירד
והניחה על הרובד הרביעי שבעזרה. מוכר לכם הרובד הרביעי? קודם היה מרוס דם. יפה, הוא שם את זה ליד אותו כהן שמראה את הדם, שם לידו הוא מניח. שנייה אחת, אז אולי תחזור אותם. הוא עשה פה שחיטה של הפר. שחיטה הוא עשה כאן, בצפון הוא הולך לפה. לא. הוא הולך למזבח כדי להוריד את המזבח זה, כן, מזבח, נכון. הוא הולך דרומה, עולה למזבח, ופה באיזשהו מקום יש את המערכה של יום הכיפורים. מוריד מפה את הגחלים. את האפר בעצם, את האפר. כן, הוא מגיע לגחל הפנימי שכבר אפילו. הוא מוריד את זה ושם את זה על הרובד הרביעי, חוזר ושם את זה פה. שם את הגחלים הוא שם פה, למה הוא שם אותם פה? עכשיו הוא צריך להביא את הקטורת עצמה. יש גחלים, יש אפר ויש קטורת. הוא הוריד את האפר, צריך להניח את זה ליד אותו כהן ממרק, והוא הולך להביא את הקטורת עצמה. עכשיו, לפני שנגיע לקטורת, התנא רק מעיל לנו שיש כמה הבדלים בין אותה מחתה שבה הוא מוריד את האפר, לבין מה שעושים בדרך כלל כולו. הרי כל יום יש קטורת. הקטורת הפנימית, החיצונית של המזבח הזהב, כאן מזבח הזהב, אבל כבר למדנו בבגדי זהב, הוא כבר הקטין את הקטורת פה. וכל יום הוא עולה למעלה, יש ברכה גדולה, יש ברכה שנייה של קטורת, זו ברכה שנייה של קטורת. פה יש יום כיפור, עוד ברכה נוספת יום כיפור. אבל הוא כבר לקח, בדרך כלל כל יום הוא לוקח גחלים. לא רק הוא, כל כהן, גם כהן רגיל. אבל יש כמה הבדלים בין חתיית הגחלים היומיומית הרגילה שעושים כל יום, לבין מה שעושה פה הכהן הגדול. בכל יום היה חוטא בשל כסף, ומערה בתוך של זהב. יש לנו כלל, אין עניות במקום השירות, הבאת הגחלים צריכה להיות במחתה של זהב, מכובד יותר. אלא מה? התורה חסה על ממונם של ישראל, לקחת מחתה של זהב, ולחטות, להפוך בתוכה את הגחלים ולעשות את זה, זה הורס את הזהב. זהב הוא עדין, הוא גם יקר וגם עדין. אם אתה תעשה את כל עבודת החיטוי הגחלים עם המחתה של זהב, התורה חסה, זה יערס, התורה חסה על ממונם של ישראל. לכן בדרך כלל לוקחים את הגחלים בתוך מחתה של כסף, ואחר כך מערים אותם, שופכים אותם לתוך מחתה של זהב. אבל היום חוטא בשל זהב הוא בעיה מכניס, לוקח את המחתה של זהב ואיתה הוא עושה. למה? רוצים להקל כמה שיותר על הכהן הגדול. תזכרו, הכהן הגדול עושה את כל עבודות היום לבדו, הוא בצום, כן? רוצים להקל עליו, ולכן לא עזוב את הכסף כרגע, קח את המחתה של הזהב, תוציא את הגחלים, אל תתחיל לעשות פה העברה ממחתה למחתה. בכל יום חוטא בשל 4 קבין, המחתה כסף הראשונה היא 4 קבין, מחילה. הוא מערב לתוך של 3 קבין, וקו אחד מתפזר. אבל היום חוטא בשל 3 קבין, ובעיה מכניס בשמן. רבי יוסי אומר בכל יום חוטא בשל שאה, שזה 6 קבין, זה רק הבדל לגבי כל יום, לא לגבי היום, לא לגבי יום הכיפורים. לגבי יום הכיפורים כולם יודעים שזה 3. בכל יום הייתה כבדה, המחתה של הזהב הייתה כבדה, אבל העובי של התפלות היה הרבה, אבל היום קלה. שוב, רוצים להקל כמה שיותר לכהן הגדול. למרות שזה היה של זהב, זה היה קל. כן, זה היה זהב... היום קלה, זה מעניין. ואיך הזהב הוא יותר... הדפנות, לא, אתה תלוי בעובי הדפנות. בדרך כלל עושים דפנות עבות כדי שזה לא ייהרס. אבל ברגע שאתה עושה דפנות דקות, זה פחות משקל, זה יותר נהרס, אבל בסדר, לא... אני אומר שזה, למרות שזהב הוא יותר כבד, אבל פה היו עושים את זה כנראה... דופן דק, כן. בכל יום הייתה ידה קצרה, יש לנו ידית למחתה, ידית קצרה, אבל היום ארוכה. למה ארוכה? זה יותר לזה מנוף, כאילו משענת. הוא שם מחזיק את המחתה ביד, והידית נשענת על היד שלו, זה מקל עליו. אז אולי זה טיפה יותר כבד, אבל בצד שני זה יותר קל לקחת את זה, כי הידית הארוכה נותנת לו משענת. בכל יום היה זהבה ירוק, יום אדום, יותר יפה. זה דברי רבי מנחם. בכל יום מקריב פרס בשחרית ופרס, בדרך כלל אנחנו אומרים 365 מנים כנגד ימות החמה, מנה לכל יום, פרס זה חצי מנה, פרס בשחרית בכתובת של שחר, ופרס זה בין 40, וזה הוא עשה גם היום, את הפרס בשחרית ופרס ב40, זה גם ביום הכיפורים עושים, אבל היום יש חוץ מזה עוד מוסיף מלוך אופנה, כן? חוץ מהקטורת הרגילה שהוא עשה על המזבח הזהב, כבר עשה אותה בבוקר ועשה עוד בערב, חוץ מזה גם מלוך אופנה מ3 מנים יתרים. בכל יום הייתה דקה, הקטורת, ויום דקה מן הדבר. כתוב ידי כתב, כן? כל הקטורת צריכה להיות מרוסקת דק, אבל ביום הכיפורים כתוב קטורת שמים דקה.
מה החידוש? כל יום זה דקה. בגלל חז"ל שביום הכיפורים צריך להיות דקה מן הדקה. כלומר, בערב יום הכיפורים לוקחים את אותם 3 מנים, עושים בחינה נוספת כדי שיהיה דקה מן הדקה. בכל, כן, משנה, אני חושב שאנחנו יכולים לדלג, זה לא רלוונטי לנו כל כך. הנה, יש בחלק שכן, הנה, דווקא חלק שרלוונטי. בכל יום כהן גדול מקדש ידיו ורגליו, זה בשבילך אברהם, לשאלה שלך. בכל יום כהן גדול מקדש ידיו ורגליו מן הכיור, והיום מן הקיטון של זהב. שוב, את הראשון הוא כן עשה בכיור אולי, אבל את הטבילות האחרות הוא כבר עושה בקודש, הכיור נמצא בחוץ, לכן הוא עושה את זה בקיטון של זהב. רבי יהודה אומר, לעולם כהן גדול, גם לפי רבי יהודה, תמיד הכהן גדול מקדש בקיטון של זהב. אוקיי. משנה הבאה, בכל יום היו 4 מערכות, והיום 5. 4 מערכות, זה מערכה גדולה של קטורת, מערכה גדולה לקורבנות, מערכה שנייה של קטורת, מערכה שלישית לקיום האש, ומערכה, ועוד, והיום 5, לא זוכר כרגע מה זה הרביעית, והיום 5, יש אחד נוספת לקטורת הפנימית. ויש דעות שמורידות, רבי יוסי מוריד בכל יום 3 והיום 4, יהודה אומר בכל יום 2 ויום 3, אוקיי, פחות מעניין אותנו. מה? הלכה כרבי יוסי, כן. מדובר על הלכה כרבי יוסי, שיכול יום, זה מערכה גדולה, מערכה שנייה שלטון, וזה מערכה לקיום האש, כן? וביום הכיפורים יש עוד אחד רביעי נוסף. אוקיי. הלאה, פרק 5, הוציאו לו את הקו ואת המחתה, עכשיו הוא צריך, גמר עם הגחלים, ועכשיו צריך להגיע לקטורת עצמה. אז מביאים לו את הגחלי, את הקטורת, בתוך מחתה. הגחלים, 3 מנים יתרים, אנחנו אומרים כל יום, 3 מנים יתרים שהם מכניס גויין גדול ולא חופלה ביום הכיפורים, מביאים לו מחתה שבתוכה יש 3 מנים של קטורת דקה מן הדקה. אבל הוא, יש הלכה שצריך בלא חופניו, לכן זה לא מידה אחידה כמו בכל יום, חצי פרס בשחרית, פרס בין 40, אלא לפי הגודל הידיים שלו, כן? הגדול לפי גודלו והקטן לפי קוטנו. אבל יש לו 3 מנים, הוא מעביר את זה לידיים שלו, כל היתר נופל, תלוי אם כהן גדול או כהן קטן, כמה שיצא בידיים שלו, זה מה שהוא מקטיר. נטל את המחתה, ועכשיו הוא שם את זה בכף, הוא חפל מלא חופנה ונטל לתוך הכף, כלומר הגחלים היו בתוך המחתה, הוא חפל מתוך, מכניס את הידיים לתוך המחתה, חופל מלא ידיו ומעביר את זה לכף, הכף הייתה עד עכשיו ריקה, שם בתוכה את הכף, את המחתה הוא משאיר לא רלוונטית ומכניס את הכף. עכשיו נטל את, עכשיו אנחנו זוכרים, יש לפני את המחתה של הגחלים שהוא הניח ברובד הרביעי, לא המחתה שהבאנו פה, זה המחתה של הקטורת, אותה הוא משאיר. נטל את המחתה של הגחלים שבקודם הוא חטא מהמזבח ואת הכף של הקטורת בשמאלו. עכשיו לכאורה יש לנו כלל שתמיד הדבר החשוב ביד ימין. מה פה חשוב יותר? ברור שהקטורת היא החשובה, בפשטות היה צריך לקחת את הקטורת. גחלים זה גחלים, לכאורה היה צריך לקחת את הכף ביד ימין. למה הפוך? שלהקל עליו, בגלל שהגחלים כבדים יותר, לכן יותר נוח לו שהגחלים היו ביד ימין, למרות שהחשוב יותר זה הקטורת, אבל כדי להקל עליו נטל את המחתה הכבדה בימינו ואת הכף של הקטורת שקלה יותר בשמאלו. היה מהלך בהיכל עד שמגיע לבין 2 הפרוכות הבדיל בין הקודש והקודש קודשים. כשנלמד מסכת בבא בתרא ואמה, נלמד מסכת בבא בתרא אנחנו נלמד ככה, בית המקדש היה בצורה כזאת, זה בית המקדש, 20 אמה קודש הקודשים ו40 אמה ההיכל, אוהל מועד. ביניהם בבית ראשון היה פה קיר, ובקיר היה פתח עם פרוכת. הקיר הזה היה עוביו אמה. גובהו של בית המקדש, הקומה הראשונה העיקרית הייתה בבית המקדש הראשון 30 אמה. אמה עובי זה מספיק מבחינה הנדסית להחזיק קיר של גובה 30 אמה. אבל בבית שני, הקומה התחתית הייתה לא 30 אלא 40 אמה. אמה לא יכולה, אמה עובי מבחינה הנדסית לא יכולה להחזיק קיר בגובה של 40 אמה. לכן לא עשו קיר, במקום זה עשו 2 פרוכות כמו שרואים פה, שביניהם אמה. כן? עכשיו, הם לא ידעו בדיוק אם אותה אמה זה קדושת קודש הקודשים או קדושת ההיכל. אם היו יודעים שזה קדושת ההיכל, היו עושים רק את הפנימי. אם היו יודעים שזה קדושת האוהל מועד, היו עושים את זה פה. בגלל שהם לא ידעו, בספק הם שמו 2 פרוכות, ביניהם אמה, כאילו ששטח הזה הוא שטח הפקר. וכמו שרואים פה, בציור משקרוב, שפה יש פתח
בשמאלי, ופה יש פתח בימני. זה ששם נראה את זה בפנים. החיצונה, שהוא נתקל בראשונה, הייתה פרופה מן הדרום. לקחו את הקצה ותלו אותה כלפי מעלה, שיהיה מקום לעבור. מן הדרום, מהצד הזה, כמו שראינו פה בציור, והפנימית מן הצפון. אז הוא נכנס בצד דרום, הולך ביניהם את כל הרוחב של הזרה, מהלך ביניהם בין שתי הפרוחות. כל הרוחב של האמה הזאת. האמה הזאת, בדיוק, הפרוך בצד ימין, פרוך בצד שמאל, הוא מהלך ביניהם. עד שמגיע לצפון, ששם הפתח של הפרוכת הפנימית, כן, הגיע לצפון, הופך פניו לדרום, הוא יצא מכאן, הוא צריך להגיע לאמצע, הוא פונה דרומה, כן, הפך פניו לדרום, מהלך לשמאלו בפרוכת, הוא הולך בצורה כזאת שהוא הולך דרומה, אז בצד שמאל שלו, הפרוכת, בצד ימין לכיוון הארון, כן? לא, הוא הולך ככה, על הצד שמאל, הוא הולך ככה, הצד שמאל שלו זה הפרוכת. לא. למה לא? אני מסתכל. אתה נמצא פה, אתה עומד ככה, אתה בפנים? יצאת בצפון, אתה הולך דרומה. אז זה צד שמאל שלך, וזה צד ימין שלך. אתה כבר בקודש הקודשים? כן, אמרתי, הוא הלך ביניהם, עוד פעם, אני קורא שוב, מהלך ביניהם בין שתי הפרוכות עד שמגיע לצפון. בצפון הפרוכת הפנימית הייתה פרופה בצפון, הגיע לצפון, הופך פניו לדרום, מהלך לשמאלה עם הפרוכת עד שמגיע לארון. עכשיו, זה מדובר על בית ראשון. אז זהו, בבית ראשון היה את הארון, בית שני לא היה ארון, אז המקום שבו עמד הארון, אבן השתייה, נגיע לזה בהמשך. הגיע לארון, או המקום הארון, נוטל את המחתה, עכשיו נזכרו, יש לו בצד ימין מחתה עם גחלים, בצד שמאל, ביד שמאל יש לו כף הקטורת. דבר ראשון הוא מניח את המחתה בין שני הפרטים, הוא מניח את הקטורת על הרצפה, כן? ועכשיו הוא צריך להניח עליה את הכף. עכשיו תזכרו, הכף הזאת מכילה בדיוק את הכמות שנכנסת לו לתוך שני חופליו. הרי איך הוא התחיל? הוא קיבל כמות גדולה של 3 מנים, הכניס את ידה פנימה, חפל מלוא חופליו, העביר את זה לכף. זה פשוט, אבל עכשיו הוא צריך מהכף להחזיר את זה בחזרה לידיים, בלי שישפך אף גרגיר. זה מלאכה מאוד קשה, זו הייתה אחת העבודות הקשות שבבית המקדש, כן? אז נותן את מביא אותה לתוך הידיים שלו, בלי שיפול כלום, ושם את זה בתוך הידיים שכרגע הקטורת בידיים, הקטורת בידיים שלו, והוא צריך להניח אותה על הגחלים כדי שיתמלא העשן. אז הוא צבר את הקטורת על גבי הגחלים, ונתמלא כל הבית כולו עשן, כמו שכתוב, כי בענן אראה על הכפורת. וזה הוא שם, איפה זה? בין שני בדי הארון. בין שני בדי הארון. פה הארון, שני הבדים כאן עומד באמצע, ממש באמצע, הארון נמצא באמצע הזה, עומד באמצע הרוחב, ושם... על הרצפה בעצם, זה על הרצפה. כן, בבית שני זה, כן, גם בבית ראשון זה על הרצפה, נכון. גם בית ראשון וגם בית שני זה על הרצפה. בין שני הבדים על הרצפה. על הרצפה, בכל מקרה, גם בית ראשון זה על הרצפה, כן. יצא, ובא לו בדרך בית כניסתו, הוא חוזר עכשיו בצורה הפוכה, הוא הולך לאחורה, הוא לא הופך פנים, הוא צריך להיות בפנים לכיוון קודש קודשים, הוא הולך אחורה עד שהוא מגיע לפתח הצפוני וחוזר את אותם מסלול בחזרה. ובא לו בדרך בית כניסתו, הוא מתפלל תפילה קצרה בבית החיצון. שזה בהיכל, נכון? זה בבית החיצון, זה ההיכל. שם הוא מתפלל. כן, ולא היה מעריך בתפילתו. תזכרו, כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד. בזמן שהוא נכנס פנימה, אסור לאף אחד להיות. אף אחד לא יודע מה קורה איתו. הצליח, לא הצליח, אם הוא שינה הרי אמרנו שהצדוקים אמרו שקודם כל עוד בהיכל הוא מניח את הקטורת על הגחלים בהיכל, מחכה שיהיה עשן, ואז הוא נכנס עם העשן פנימה. זה הייתה העדה של הצדוקים. חכמי ישראל הפרושים לא קיבלו, אמרו שאת כל זה הוא עושה בפנים. אם הוא ישנה, יכול להיות שהוא ימות וכו', לכן לא היה מעריך בתפילתו, כדי שלא להביא את ישראל, שידעו שהוא יצא בשלום. מה? כן. אוקיי, מי שניתן לעבור, מה שתיתנו, אבל הייתה... כן. כן, זה לא כתוב. מזכירים אותה, נכון? כן, פה לא, רק בסדר העבודה. אולי בגמרא אומרת את זה. משניתן לארון בית שני, אבן הייתה שם מות נביאים הראשונים, ושתייה הייתה נקראת, אבן השתייה גבוהה מן הארץ 3 אצבעות, ועליה היה נותן. נתן, עכשיו הוא חוזר חזרה.
עכשיו אתם זוכרים את אותו דם של הפר, אותו כהן שעומד על הרובד הרביעי וכל הזמן מערבב ומרס, בדיוק. עכשיו, אחרי שהוא הקטין את הקטורת, עכשיו הגיע הזמן לזרוק את הדם בפנים. אז הוא יצא החוצה, נטל את הדם מאותו כהן שהיה ממרס בו, ועכשיו נכנס למקום שנכנס קודש הקודשים, עמד במקום שעמד בין שני הבדים, והיזה ממנו 1 למעלה ו7 למטה. כתוב, והיזה באצבעו, פסוק, בפרשת החרמות, והיזה באצבעו על פני הכפורת, ולפני הכפורת הזה 7 פעמים. אז יש פה פעם אחת הזעה ועוד 7 פעמים. אז אמרו חז"ל, שאחד למעלה, שהאצבע שלו כלפי מעלה, ו7 למטה כשהאצבע שלו כלפי מטה. והיזה ממנו 1 למעלה ו7 למטה. ולא היה מתכוון לעשות לא למעלה ולא מעל הכפורת ולא למטה, אלא כמצליף. אני לא יודע בדיוק מה ההגדרה המדויקת, הגמרא שם מסבירה, לא מתעכב. כמי שמרים ידו לעצמו. כן, הגמרא שם מסבירה בדיוק, אבל לא אותנו, כמצליף, לא משנה כרגע איך בדיוק, לא יודע להסביר את זה בדיוק כרגע, אין זמן כרגע להתעכב על זה. וכך היה מונה, כדי לא להתבלבל, הוא צריך לספור. 1, קודם כל הוא מזה 1 למעלה, הוא סופר 1, כבר 1 למעלה. עכשיו הוא מדד את הראשונה שלה למטה, אז זה 1 ו1 כבר 1, שהזיתי בהתחלה למעלה, ועוד 1 למטה. עוד 1 למטה, אז 1 ו2, 1 ו3, 1 ו4, 1 ו5, 1 ו6, כבר כל הזמן 1 הראשונה שכלפי מעלה, ועוד 1, 2, 3, 4, 7 למטה, כן? עכשיו כשאתם שרים את זה ביום הקרים, תבינו מה אתם בדיוק שרים שם, כן? יצא, מה? כן. יצא, 1 זה למעלה, 1. אחר כך זה 1 למטה, אז 1 ו1. עוד 1 למטה, אז 1 ו2. 1, 3 עד 7. יצא מאיפה? מקודש הקודשים. והניחו על כאן הזב שבהיכל. פה, מחוץ לפרוכת, היה איזשהו כאן, ושם מתקן כזה שעליו מניחים את המזרק. תזכרו שכל המזרקים של בית המקדש היו בלי בסיס, ללא שוליים, כדי שלא יניחו אותם. לכן היה קונוס. אז אם תשים את זה לרצפה זה ייכפף. לכן היה שם מישהו מתקן כזה, כמו מתקן של הציצים, ששם הוא מניח את המזרק של ה... ולא חושבים שזה יקרש? שאלה טובה. יכול שעכשיו זה כבר... טוב, לא יודע, שאלה טובה. יכול שפה זה קצר יותר, בניגוד לקודם שהיה צריך את כל העבודה בקטורת, שאלה טובה. טוב, עכשיו... לכאורה, הוא לא גמר בעצם עם אי פעם, כי הוא צריך גם לעשות על הפרוכת ועל המזבח. אבל קודם כל הוא צריך עוד כניסה פנימה עם השעיר, שעיר של השם. הביאו לו את השעיר, לפני כן הוא עשה גורל, אחד השעירים יצא להשם, הביאו לו את השעיר שיצא עליו להשם. למה הביאו? כי השעירים עמדו כאן בצד מזרח. עכשיו השחיטה צריכה להיות כאן קרוב, כמו שהיה הפעם. אז הביאו לשם את השעיר. ואותו דבר, שחטו וקיבל... השחיטה של הסירים היא באותו מקום של הפעם? כן, כן, הכל צריך להיות כמה שיותר קרוב בין העולם ולמזבח? כן, בין העולם למזבח. לא כתוב בדיוק, אבל פשוט זה הכוונה. נכנס למקום שנכנס, עמד המקום שעמד, אותו דבר בדיוק כמו הקטורת, כמו הפר של זה, והיזה בין שוב 1 למעלה ו7 למטה, אולי מתכוון לעשות למעלה למטה, נדלג על זה וכולי, לא, גם הוא כותב וכולי, יצא, והניחו על כאן השני שהיה באחד. הרי לפני כן יש... יש פה שני קנים, מי שרואה. הנה נכון, וכאן לזב, נכון, יש פה 2 קנים, על הראשון הוא הניח את הפער, הוא עכשיו יצא בשעיר, מניח את הקן שלה, גם הוא מניח עכשיו את השעיר, כי הוא צריך לקחת שוב את הפער, כן? את הדם של הפער, כן. הוא הניח בהתחלה את הדם של הפער על הקן הראשון, עכשיו הוא יצא בדם של השעיר, הניח את המזרק של השעיר בקן השני, כדי שהוא יוכל לקחת את הקן הראשון, כן? ונוכל... זה לפי תנא קמא. רבי יהודה אומר לא היה שם על הקן אחד, נטל את הפער ולפי רבי יהודה על הקן אחד, לפני שהוא בא להניח את השעיר, מרים את הפער ומניח את השעיר. ולפי תנא קמא היו 2, מניח קודם את הפער, ואז מניח קודם את השעיר ואז לוקח את הפער. עכשיו הוא צריך לעשות את ההזעה השנייה. ההזעה הראשונה הייתה 1 + 7 בפנים על בין הבדים. עכשיו עוד סט של הזעות על הפרוכת, כן? נטל דם הפר, שהוא התחיל אותו לפני כן, והניח דם השעיר, זה לפי רבי יהודה, והיזה ממנו על הפרוכת שכנגד הארון מבחוץ, שוב 1 למעלה ו7 למטה, שוב אותו
סדרה חוזרת, 1 למעלה ו7 למטה, ולא היה מתכוון וכולי, וכך היה מונה וכולי. אוקיי, גמר להזות 1 + 7 על הפרוכת מדם הפר, שוב מניח את הפר ולוקח שוב את השעיר, אותו דבר חוזר על עצמו, נטל דם השעיר והניח דם הפר, ויזה ממנו על הפרוכת שכנגד דם בחוץ, שוב 1 למעלה ו7 למטה וכולי. עכשיו הוא גמר את הפרוכת, עד עכשיו היה פר בנפרד ושעיר בנפרד, גם בין הפלפדים וגם על הפרוכת זה פר בנפרד ושעיר בנפרד. עכשיו הוא צריך להגיע למזבח, המזבח כבר צריכים לערב את הדם. יש בזה מחלוקת, כי תכף נראה שבמזבח יש שתי הזעות על המזבח. אחד על הגג של המזבח ואחד על הקרנות. קודם הקרנות ואחר כך על הגג. לפי כולם ההזעה על הגג היא מעורבבת, פר ושעיר ביחד. יש מחלוקת אם מערבים לקרנות או לא מערבים לקרנות. המשנה פה הולכת לפי השיטה שמערבים לקרנות, ולכן הוא מערבב, ברגע שהוא גמר את הפרוכת, הוא מערבב אותם, כי כל המזבח, כולל הקרנות, צריך להיות מדם מעורבב. לכן, הראה דם הפר, שכבר חלק ממנו עיזה, גם בפנים וגם על הפרוכת, הראה אותו לתוך המזרק של דם השעיר, ואתה תמלא כמו שעושים בשבע ברכות, מערבים את הדם של הפר והדם של השעיר. אוקיי, ויצא עכשיו, פסוק בחרמות, ויצא על המזבח אחרי שהוא עיזה על הפרוכת, אומר הפסוק, על הפרוכת, הוא גמר בפנים, גמר על הפרוכת, כתוב הפסוק בפרשת החרמות, ויצא על המזבח אשר לפני השם. שוב, אנחנו לא קראנו את פרשת החרמות, כי לא היה לנו זמן, אחרי קורא גם את החרמות בשיעור הראשון, לא היה זמן, אז דילגתי על זה. אז ויצא על המזבח אשר לפני השם. מה זה לפני השם? זה מזבח הזהב, כי יש מזבח חיצוני, לא מדובר, כן, מזבח חיצוני, שעושים עליו את כל עבודות הרגילות, אבל הוא צריך לעשות את הדם, לכן שאתה למה זה נקרא חטאת פנימית, כי זו קודם כל בקודש הקודשים, אחר כך על הפרוכת, ועכשיו על המזבח. וחטאת פנימית אחרת זה רק על הפרוכת ועל המזבח. אז מה זה המזבח שלפני השם? זה מזבח הזהב. התחיל מחטא ויורד. הוא עכשיו צריך קודם כל לעזות דם על 4 הקרנות, כן? על 4 הקרנות של המזבח, לפי השיטה כמו שאמרנו, שמערבים לקרנות, ולכן פה זה כבר הכל מעורבב. מכאן הוא מתחיל מקרן מזרחית צפונית. הוא עומד כאן, הוא מתחיל מקרן מזרחית צפונית. בפינה הזאת הוא עומד כאן, מזרחית למזבח, עם הפנים מערבה, והוא מזה ככה נגד כיוון השור. זה. מכאן הוא מתחיל מקרן מזרחית צפונית, אחר כך צפונית מערבית, גם צר אבל פנימה, הולך דרומה מערבית דרומית, ויוצא החוצה שוב דרומית מזרחית. מקום שהוא מתחיל בחטאת על המזבח החיצון, ושם היה גם בחטאות החיצוניות, מתחילים מהדרום מזרח. בחטאת חיצונית, הולכים על 4 הקרנות, אז עולים מפה ועושים ככה וככה. אז בעצם זה הקרן הרביעית שמזים עליה מדם החטאת החיצונית. ופה במזבח הפנימי, זה משם הוא מתחיל. מקום שהוא מתחיל בחטאת במזבח החיצון, משם היה גם... כל זה למעלה, ולא על הדפנות. מה זה למעלה? לא, על הקרנות. כל הגובה של המזבח זה כולה 2 אמות. זה מטר, גובה מטר. יש פה הגג שלנו. לא, גג זה אחר כך. זה השלב הבא. כרגע זה הקרנות. כרגע זה הקרנות. מקרן מזרחית צפונית מערבית דרומית מזרחית. וכל שמלכים עד לשם הוא אומר. רבי אליעזר אומר במקומו לפי השיטה הראשונה פשוט הכהן הולך ברגליו, מסתובב, מכיר את המזבח. זה לפי תנא קמא. לפי רבי אליעזר, מכיוון שהמזבח הזה הוא כולה אמה על אמה, 0.5 מטר על 0.5 מטר, אתה יכול להגיע גם לצד השני בלי לדרך. לפי רבי אליעזר עומד במקומו, עומד ומחטא. ועל כולם היה נותן מלמעלה למטה. בקרן הוא מתחיל מלמעלה כלפי מטה, חוץ מזו שהייתה לפניו, לפי השיטה שהייתה לפניו, שעליה נותן מלמעלה למטה כדי שלא להתלכלך. מה שאתה רחוקים לך, אתה צריך להתחיל מלמעלה למטה. מה שקרוב אליך, אתה יכול ללכלך את הבגד, לכן, ברחוקות אתה מתחיל מלמטה ועולה למעלה, כי אתה מתחיל מלמעלה, הבגד שלך יתלכלך, ולכן אתה מתחיל מלמטה ועולה למעלה. זה שקרוב אליך, אתה מתחיל מלמעלה למטה. עד עכשיו זה היה 4 קרנות. מה שהייתה לפניו מלמעלה למטה. הרחוקים, הוא יתחיל מלמעלה, הוא ילכלך את הבגד. לכן מתחיל מלמטה למעלה. מה שקרוב אליו מלמעלה למטה. זה גם תלוי בשיטה אם הוא הולך או לא הולך. אוקיי.
אז זה ארבע הזעות על הקרנות. עכשיו מגיע מה שאתה אמרת, היזה על טהורו של מזבח 7 פעמים. מה זה טהורו? קודם כל זה על הגג. למה זה נקרא טהורו? כי המזבח מלא אפר, הרי הקטינו שם את הקטורת בבוקר. בבוקר את הקטורת החיצונית, שמו שם, יש תקטורת, יש גחלים, מלא אפר. אתה צריך לגוע את זה במתכת עצמה, לכן מפנה את האפר הצידה, ומגלה את הזהב עצמו, לכן זה נקרא טהורו של מזבח, כן? 7 פעמים. על הגג, מה זה 7 פעמים? פה לכולי עלמא זה מעורבב בר ושעירי ביחד. על הסט הראשון של 4 הקרנות יש מחלוקת, המשנה הלכה לפי השיטה שמערבים לקרנות. יש שיטה אחרת שלא מערבים לקרנות. שיערי האדם, מה קורה? למשל אדם במזרק מה הוא עושה, היה שופך על יסוד מערבי של מזבח החיצון. למדנו מהרב נקובר, למדנו שפה זה המזבח, כן? פה זה הקרן הדרום מזרח מערבי, פה יש 2 נקבים, כן? את כל החטאות, כל הקורבנות, כל הדם של כל הקורבנות החיצוניות, שופכים לתוך החור המערבי יותר. באותו קרן עצמה היו 2 חורים, אחד דרומי, אחד דרום ואחד מערב. אז כל הקורבנות החיצוניות בחור הדרומי, כל הקורבנות הפנימיים, כי אתה יוצא מכאן, הצד שלך נתקל פה, זה מערב, לכן עושים את זה בחור המערב. זה באותה פינה, אבל קרובות אחת לשנייה, אבל על יסוד מערבי של מזבח החיצון. איך זה נקרא? החורים האלה יש להם איזה שם? 2 נקבים דקים. כן, כן, שכחתי כרגע איך זה נקרא. זה לא שיטים. לא, השיטים זה למעלה, זה לסחים. זה נסחה יין והמים של סוכות. וזה, שכחתי איך זה נקרא, לא יודעים שזה שם מיוחד, אפילו לא זוכר. כן? אז שערי האדם היה שופך על יסוד מערבי, כי הוא בא מצד מערב, הדופן שהוא נתקל בה זה מערב. ושל מזבח החיצון, כמו שאמרתי, כל הקורבנות האחרים, החיצוניים, הוא שופך על יסוד דרומי. שוב, זו אותה פינה, אבל בצד הדרומי. אלו ואלו מתערבים באמה, יש למטה אמת המים, מתערבים שם, ויוצאים לנחל קדרון, ונמכרים לגננים לזבל, ומועלים בהם, מעילה, כן? הם מוכרים אותם, הגזברים מוכרים אותם לגננים. בלי כסף מועל בהם. מה? מי שלוקח אותם בלי כסף זה מועל. זה מעילה מדרבנן, מדין תורה, זה לא מועלים, כי כבר נעשתה מצוותם, אבל מדין תורה אין מעילה באדם, כי כבר נעשתה מצוותו, מדרבנן, אז לכתוב מועלים זה מדרבנן. אוקיי. כל מעשה יום הכיפורים אמור על הסדר, אם הקדים מעשה לחברו לא עשה כלום. הקדים דם הפר לדם השעיר. דם השעיר לדם הפר. מה? הקדים דם השעיר. כן, בואו נעשה את זה, לא תוכלתי ללמוד, בואו נעשה. הקדים דם הפר לדם השעיר, יחזר ויעשה מדם השעיר, לאחר דם הפר, אם את זה את הפר לפני כן, תעשית את השעיר, שוב, אם את זה את השעיר ראשון, צריך פעם נוספת את הפר ואחר כך את השעיר, מה שלא גמרת מטלות בפנים משפחת דם, יביא דם אחר, בואו נדלג על זה, לא קשור לסדר עבודה, אז אנחנו נדלג על זה. ופרק 6, נתחיל פרק 6. פרק 6, משנה ראשונה גם כן נדלג, משנה ראשונה גם כן נדלג, ועכשיו נבוא למשנה ב'. רגע, תשאיר את זה. אוקיי, פשוט אני פוחד, יש לנו רק עוד... בסדר, מקווה שנספיק. כן, פרק האחרון לא שייך. יש עוד ו' וז'. טוב. יש את ו' וז', פרק ח' לא שייך. ח' לא שייך.